שלום חברים, כאן מובי גיא, והלכתי לראות את הסרט מכסחי השדים החיים שאחרי Ghostbusters Afterlife. הייתה לי הרבה ציפייה לסרט הזה, אני מאוד אוהב את הסרט המקורי של מכסחי השדים. אני חושב שהוא באמת אחת הקומדיות הכי טובות שאי פעם באמת היו. ממש, הוא מעולה, הוא מחזיק מעמד עדיין, גם מבחינת אפקטים, גם מבחינת מראה, וגם פשוט כיף תמיד לראות אותו. היה לו סרט המשך שבסדר, והיה את הרימייק שפשוט בוא לא נתייחס אליו, אוקיי? אז עכשיו יצא המשך כזה שממשיך את הטרנד הגדול הזה של השנים האחרונות של בוא נמשיך את הסיפור רק הרבה שנים אחרי זה עם דור חדש. רוקי עשה את זה, הלואוין עשה את זה, קארטה קיד עשו את זה. זה טרנד ממש גדול אם אתם שמתם לב בשנים האחרונות, נכון? היה לי באמת המון המון עניין, הטריילרים נראו נחמדים, יש שם קאסט שאני מאוד זוכר אותו לחיוב מהרבה מאוד דברים, והסרט הזה אפילו בוים על ידי הבן של הבמאי של הסרט הראשון, וכאילו ממש תקראו איזה עסק משפחתי כזה. הסרט בעצם מספר על אם חד-הורית שעוברת לגור בבית חדש עם הילדים שלה, בית שהיה שייך לסבא שלהם, ובעצם הם מגלים עם הזמן מה הסבא הזה בעצם עשה, ושהוא היה מכסח שדים, הם המשפחה של איגון מהסרט המקורי, והם בעצם צריכים גם להציל את העולם מרוחות חדשות שחוזרות. אז מה חשבתי על הסרט? לחובבי הסרט המקורי אין ספק שזו תהיה חוויה נוסטלגית וממש יענו ממנו, אבל גם אני חושב צופים חדשים ימצאו אולי קצת עם מה להנות. מה שכן, זה לא סרט מושלם ויש לו בעיה אחת רצינית שאני עוד אדבר עליה, אבל בואו נתחיל עם החיובי. האפקטים של הסרט הזה, וואו, כל הרוחות נראות פשוט מעולה. מרגישים שזה שם, זה עשוי באמת טוב, ואפילו היה שימוש באפקטים פרקטיים בסרט, שזה היה בעיניי בכלל יוצא מן הכלל שהם עשו את זה. וכחלק מזה, האקשן בסרט היה ממש מענה לצפייה. היה ערוך טוב, מהיר, מענה, היה כיף להסתכל על זה. לסרט הייתה אווירה ממש של שנות ה-80. הסרט כאילו מרגיש כאילו הוא נוצר ב-80s. אתם יודעים, חבורת ילדים, עוברים למקום חדש, מגלים סוד מפעם וצריכים להציל את העולם. נשמע לכם מוכר? כאילו למען השם, יש שם אפילו את אחד הילדים מ-Stranger Things. היה משהו ממש נכון בזה שהסרט ממשיך את הסרט המקורי, אבל גם מרגיש כמו משהו שנוצר כאילו באותה תקופה. ממש אני מתגעגע לסרטים כאלה מה-80s, לאווירה הזאת שלהם, איזה קסם כזה שהיה להם פעם, שאת האמת אין היום כל כך הרבה סרטי ילדים, סרטי משפחה שיש להם את האווירה הזאת, אז היה נעים לראות את זה. מבחינת ההומור, הסרט לא הייתי אומר הוא ממש ממש מצחיק, יש לו כמה בדיחות באמת באמת טובות, לא הייתי גם קורא לו קורא, אבל היה לו חוש הומור טוב ומצאתי אותו כמאוד חווייתי. הקאסט פשוט היה כיף, הילדים היו מעולים, ואלה ילדים שכבר ראינו אותם בכמה דברים לפני זה, והייתה להם כימיה אחד עם השני, ולמרבה ההפתעה אף אחד מהילדים לא נהיה מעצבן או הרגיש כמו תחליף למכסחי השדים המקוריים. זה קורה לפעמים בסרטים שילדים יכולים כאילו להפוך להיות קצת איזה מעצבנים או להרגיש כמו איזה תחליף או לא אמיתיים מספיק, אבל זה הרגיש לי ממש כמו באמת, כמו ילדים אמיתיים, ובייחוד מי שהייתה הכי טובה זאת מקנה גרייס, שאני כבר זוכר אותה מאוד לחיוב מחיבור פשוט. גרייס שיחקה פה בעצם את פיבי שהיא הנכדה של איגון, והיה משהו, היא באמת הייתה הלב של הסרט. היה משהו כל כך יפה בסיפור כזה של ילדה שמנסה להתחבר לסבא הזה שהיא בעצם מעולם לא הכירה. היה בזה הרבה מאוד רגש, והדמות שלה גם הייתה כנראה הכי מקסימה מכל הסרט. השחקנים המבוגרים גם היו מאוד טובים בסרט. יש פה את פול רד. איך אפשר לא לאהוב אותו בסרט, תגידו לי? ובנוגע למכסחי השדים המקוריים, שאני בטוח שהצופים הוותיקים של מכסחי השדים מאוד רוצים לראות אותם פה, אני חושב, הם לא הופיעו המון בסרט, אני אגיד, הייתי תמיד אולי רוצה לראות אותם קצת יותר, אבל כשהם הופיעו, זה פשוט היה יפה.
פשוט היה כיף לראות אותם. תראו ותשפטו בעצמכם. יש בסרט גם הרבה רפרנסים לסרט המקורי, ש... את האמת זה משהו נחמד, אני לא רואה ברפרנסים את האמת משהו כל כך רע, אם זה קצת משתלב כזה באופן נחמד בסיפור. כחלק מזה הסרט די תלוי בסרט המקורי, אני לא אגיד שלא, וזה לא בהכרח דבר רע, חוץ מקצת שזה קשור לסיפור של הסרט. היה נחמד שהחזירו את גוזר מהסרט המקורי בתור הנבל, אבל זה יצר מצב שהסרט חיכה קצת יותר מדי במערכה השנייה שלו את הסרט המקורי. אתם יודעים, עם הדיבוק, גייטקיפר, קודמאסטר. There is no Dana, only Zool. What a lovely singing voice you must have. זה נחמד, אבל זה היה קצת מאכזב, כי זה בסוף יצא שזה היה ממש כאילו דומה לסרט המקורי. היה יכול להיות אולי יותר מעניין אם היו מביאים נבל חדש או... אם זה כבר גוזר, קצת להוסיף אולי למיתולוגיה שלו, וזה משהו שהיה קצת חסר בסרט. זו בעיה דומה למה שהיה בכוח מתעורר. הדמויות היו מענות והיה הרבה נוסטלגיה וסיפור כזה של העברת הלפיד, שדווקא היה ממש נחמד. אבל העובדה שהקו העלילתי דמה בהרבה למקורי, די מאכזב. זה לא בהכרח פוגע בסרט ממש, אבל זה קצת... מוריד ממנו ומונע ממנו אולי להיות משהו שקצת עומד יותר בפני עצמו. לסיכום, מכסחי השדים אחרי החיים הוא סרט מאוד מענה, מענה 80's. הקו העלילתי שלו הוא החלק החלש ביותר בו בגלל שהוא נשען קצת על המקורי, אבל מעבר לזה הוא עדיין חווייתי, כיפי ועושה הרבה כבוד למקורי ובייחוד למכסחי השדים שכבר לא איתנו. הרולד ריימס, שזה משהו שבעיניי ראוי להערכה. אם אתם מעריצי מכסחי השדים, אתם תיהנו ממש מהסרט הזה, ואם אתם פחות, אני חושב שעדיין יהיה לכם ממה להיענות פה. ציון סופי לסרט, 4.5 אקדחונים מתוך 5. עד כאן מובי גיא, מקווה שנהנתם, אם אהבתם תחצו על לייק ותשכו להירשם לערוץ ולחוץ הפעמון הקטן ליד כפתור סובסקרייב, כדי להיות מעודכנים על כל סרטון שעשה בעתיד. ותכתבו בתגובה לסרטון מה אתם חושבים על מכסחי השדים, והאם אתם הולכים לראות גם את הסרט הזה? או אם ראיתם אותו, מה חשבתם עליו? עד הפעם הבאה, שאני לא יודע ספציפית מתי תהיה, כי אני עומד להתגייס בקרוב, אני הייתי מובי גיא, ביי!